אז הנשיא, שלום וערב טוב, היית איתנו. בבקשה, הבמה שלך. תודה רבה. אז אני מבקש להתנצל על שאינני נמצא יחד עם אליקה אישית במקום, משום שיש לי למרבה הצער פריצת דיסק שלא עוזבת אותי וההליכה קשה לי, ולכן ביקשתי לשוחח איתכם בזום, משום שלא הייתי מוכן לוותר על הרצון והצורך הפנימי שהרגשתי להשתתף באירוע הזה, ועמכם הסליחה. יובל סיפר על הסיפור של השיחה ביני לבין יעקב, והיו לנו שיחות הרבה, שבה עסקנו בשאלה האם הוא מוכן להתמנות לבית המשפט העליון. וזאת הייתה שיחה לא פשוטה. לא אני דיברתי, הוא דיבר. אני רק אמרתי לו ששמו עלה בוועדה לבחירת שופטים, ושמו עלה על ידי נציגים של המבדל שהיו אז חברים בוועדה, ואני שאלתי אותם, לפני שאני מביא את המועמדות שלו לדיון לחבר שופטי בית המשפט העליון, האם הוא ויינרוט עצמו, האם יעקב עצמו, מוכן למינוי הזה? האם הם מדברים בשמו? תשובתם הייתה, לא, לא דיברנו איתו. אנחנו מניחים, אנחנו מניחים שהכל בסדר. ואז אמרתי לחבריי, שסיפרתי להם את האירוע הזה, ואמרתי להם, אני מציע שלפני שאנחנו נחליט לכאן או לכאן, אני רוצה לדבר עם ויינרוט עצמו. וככה זימנתי אותו אליי, בבית המשפט העליון, ישבנו שעה ארוכה ושוחחנו. לא, זה היה לא דיאלוג, זה היה מונולוג. ובמונולוג הזה אמר יעקב דברים כפי שלבשן הזכיר אותם, שהוא לא חושב שהוא יוכל לבצע את תפקידו השיפוטי כפי שהוא חושב שצריך לבצע אותו, במצבים שבהם יהיה מחלוקת בין הערכים היהודיים לבין הערכים הדמוקרטיים. כאמור, דיברנו על זה הרבה. אני לא הסכמתי אותו, אני חשבתי שכל המצבים שבהם אותם הוא העלה, יש פתרונות שאפשר ללכת בדרך, שיש גשר, ולו גשר צר מאוד. הוא לא חשב כך. לכן שהזכירו מקודם שיעקב בנה גשר בין שני העולמות, זה נכון, הוא בנה גשר בין שני העולמות, אבל הוא על הגשר הזה לא הלך. במובן שהוא לא חשב שהוא כשופט יוכל לקבל את ההכרעה המתבקשת לפתרון בעיה שהיא, לפתרון עשיית מהלך על הגשר הזה. זה הסתיימה השיחה בינינו והדיווח לחברים, המועמדות שלהם לא עלתה אם כן, אבל אנחנו עוד נפגשנו הרבה. אני חושב שאתה לא, הערכה כלפיי, והוא ידע שלי יש הערכה רבה כלפיו. והשיחות בינינו היו רבות ומגוונות על כל הנושאים כפי שתוארו בפניכם. יש לי 10 דקות, זה מה שניתן לי, ואני רוצה בעשר הדקות האלה להעלות שני נושאים. הנושא האחד קשור לערכיה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, כפי שאני כתבתי עליהם בעשרות רבות של מאמרים, וכפי שכתבתי עליהם לספר ויינרוט. ואחר כך אני רוצה לעמוד כמה דקות על ההתפתחויות שעבר המושג הזה יהודית דמוקרטית לאחר שאני כתבתי את המאמר, שיש בהם חשיבות. אני רוצה לפתוח באמירה, שאני לא יודע אם רבים מכם יודעים את זה,
אבל הדיבור יהודית ודמוקרטית הוא המצאה של אדם שחלק מכם מכיר וחלק מכם לא מכיר. את הצמד הזה של מילים יהודית ודמוקרטית העלה הרב חבר הכנסת יצחק לוי. הוא זה, היה אז חבר ועדת החוקה חוק ומשפט, דנו בישיבה השנייה שלהם בראשון ליולי 1991 בהצעה של משרד המשפטים לעניין הערכים, לעניין הפגיעה בזכות חוקתית, ושם דובר שהפגיעה בזכות חוקתית יכולה להיות חוקתית אם היא עולה בקנה אחד עם ערכיה של מדינת ישראל כמדינה דמוקרטית. זה מה שכתוב. ואז יצחק לוי אמר, ומה יהיה עם כל החקיקה הלא דמוקרטית? מה יהיה עם כל אותה חקיקה דתית? הוא אמר, תארו לעצמכם שבאים וטוענים שיהודי לא יכול להתחתן עם חירת ליבו הלא יהודייה. הוא אומר, אני בתור שופט הייתי אומר שזה לא דמוקרטי. אבל זה עולה לפי ערכיה של מדינה יהודית. אז מה יהיה על זה? ומותר לומר שהוא חשב שיש ביקורת שיפוטית, זה מובן מאליו. ואז הוא הציע, אבל אני מוכן להסכים שיאמר במקום ערכיה כמדינה יהודית, שיאמר ערכיה כמדינה יהודית, במקום ערכיה כמדינה דמוקרטית, יאמר ערכיה כמדינה יהודית ודמוקרטית. זאת היא ההצעה שלו. בישיבה שלאחר מכן דיווחו, עושים במלאכה, אורי לין שהיושב ראש הוועדה ואמנון רובינשטיין שהיה חבר בוועדה, הם אמרו, אנחנו שוחחנו עם יצחק הלוי והגענו להסכמה לקבל את העמדה הזאת שלו. וכך הדבר נכנס לחוק היסוד, וכך הוא עומד עד עצם היום הזה. הקניין הרוחני לאמירה הזאת שייך ליצחק הלוי. הרב חבר הכנסת, שהיה אחד מחברי הכנסת המזהירים ביותר שהיו. היו לי פגישות רבות איתו. הייתה לי הערכה גדולה מאוד כלפיו. אוקיי, עכשיו, יהודית ודמוקרטית. אני רוצה להעלות רק 5 נקודות ובזה לסיים. 5 נקודות שיש בהן כדי לבטא את העמדה שלי. משום שיש עליה רבים שקראו אותה, אני חושב שלא הבינו אותה כפי שאני לבקש שהם יבינו אותה. לרבות מחלוקת שהייתה לי עם רב מנחם אילון, שגם הוא לא הבין בנקודה מסוימת. אני כתבתי מאמר להבהיר את זה, ואני חושב שלאחר מכן הגענו לעמק השווה. והעמדה שלי היא בעיקרו של דבר העמדה של מנחם אילון. והעמדה הזאת אומרת בראש ובראשונה, שכל אחד מהמושגים האלה, יהודית ודמוקרטית, צריך להיות היקפו ותוכנו צריך להיקבע על פי המקום שממנו הוא בא. לא הדמוקרטי יאמר מה זה יהודי, ולא היהודי יאמר מה זה דמוקרטי, אלא כל אחד משני העקרונות האלה, התוכן שיינתן להם יהיה מתוך העמדה הפנימית שלהם. שנית, העמדה שלי היא שערכיה של מדינת ישראל כמדינה יהודית הם ערכים מורשתיים וערכים ציוניים. ערכים מורשתיים, ההלכה, המשפט העברי וכיוצא בהם, וערכים ציוניים, ומנחם אילון כתב על זה יפה מאוד, גם הרצל הוא חלק מהמורשת, וגם ז'בוטינסקי וגם בן גוריון, השלושה שמות שהוא העלה, הם חלק מהמורשת היהודית שלנו, וזאת כמובן גם דעתי. הנקודה הנוספת השלישית היא ששני הערכים האלה הם בעלי חשיבות זהה. אני לא יודע מאיפה עלתה המחשבה ועולה על דעתם של אחדים שהגישה היא, לפחות הגישה שלי היא, שהחשיבות העיקרית ניתנת לערכים הדמוקרטיים והערכים היהודיים נלווים. לא, לא, זאת לא עמדתי, אני אף פעם לא חשבתי כך. אלה הם ערכים שני חשיבות.
האחד לא משתלט על השני, האחד לא גובר על השני. אנחנו לא מדינה יהודית שיש לה ערכים דמוקרטיים, אנחנו לא מדינה דמוקרטית שיש לה ערכים יהודיים, אנחנו מדינה שיש לה ערכים דמוקרטיים ויהודיים. וחמישית, רביעית, הצמד הזה של יהודי ודמוקרטי לא ניתן להפרדה. אלה תאומי סיאם. אלה הם היחין והבועז, אבא ואמא, מונחים שונים שאפשר למצוא אותם בפסיקה, בפסיקה שלנו. וכמו שמנחם אילון כתב, כדי להבין את המושגים האלה צריך לנקוט בהם בתפיסה של סינתזה ביניהם, למצוא את, את ההרמוניה שבהם ואת המשותף שלהם, ולא לחפש את הניגודים שבהם. ופה הייתה המחלוקת שלי עם, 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 עם ויינרוט. כשופט אתה לא צריך לפתור, לא צריך לומר, אתה הולך עם זה ולא עם זה. אתה חייב ללכת עם שניהם. אתה צריך למצוא את האיזון הראוי ביניהם. התפיסה צריכה להיות מתוך מבט רחב. אפשר, ולא שאפשר, צריך, חייבים למצוא פתרון. זה לא ו, וזה לא אוי ו, אלא זה ו. ערכיה של מדינת ישראל וערכיה כמדינה דמוקרטית. לבסוף, העמדה שלי היא לא עמדה שאין מתח בין הערכים האלה. יש ביניהם מתח גדול. הם לא אותו הדבר. יש הבדל בין יהודי לבין דמוקרטי. יש, אבל זה מתח שלא צריך להביא לפיצוץ. לא צריך, התא האטומי הזה לא צריך להתפוצץ. אלא זה מתח שצריך להישאר בתוך התא. ופה צריך, חייבים להבדיל בין התפיסה של הפילוסוף והתפיסה של איש המדינה לבין התפיסה של המשפטן בכלל ושל השופט בפרט. התפיסה של השופט היא לא לפתור את המתח הזה. אני לא פילוסוף. ופה אני חושב את הטעות של ויינרוט. הוא ניסה לפתור את זה, ואמר, אין לזה פתרון. נכון, אין לזה פתרון למתח הזה. אני לא חייב לפתור את המתח הזה. המכונן בא ואמר לי, אתה צריך לתת פסק דין, גם שיהיה תואם, גם את זה וגם את זה. אז כך, מכל אחד מהם, מה שאפשר, כך שזה יהיה גם וגם. ואת זה אפשר לעשות. השופט ויתקון פעם אמר, מה ההבדל בין איש המדע לשופט? השופט מוצא פתרון לבעיה, ואיש המדע עושה בעיה מהפתרון. והעמדה שלי הייתה, צריך לתת פתרון לבעיה. ואני חושש שיעקב ויינרוט עשה בעיה מהפתרון. קל מאוד לעשות בעיה מהפתרון. אבל לא זה דרכו של השופט. זאת נקודה שנייה של... הדבר הראשון שאני רוצה לומר, והדבר השני זה להתפתחות של יראה לאחר שכתבתי את המאמר בספר ואני. ההתפתחות שנבעה מתוך כך שחוק יסוד, ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי, כונן על ידי הכנסת, ובאה בפני בית המשפט הטענה שהחוק הזה איננו חוקתי, ופרשת חסון נפסקה בבית המשפט העליון, שאמר שלא נכנס לשאלה אם החוק הזה ניתן לבחון את החוקתיות של חוק, משום שאמר על פי הפירוש שאני נותן לחוק הזה חוק חוקתי, את הבעיה ההלכתית, יש ביקורת שיפוטית על חוקתיות חוק, בית המשפט ישיר פתוח. אבל פסק הדין הזה הוא פסק דין מרכזי שנתן למושג יהודית ודמוקרטית מובן נוסף מעבר למה ש כתבתי במאמר, מובן שכתבתי אותו במאמרים אחרים שלי, רמזתי עליו גם במאמר הזה, אבל אני רוצה עכשיו לפתח אותו, ובעצם להביא מה שפסק הדין אומר. בית המשפט העליון עסק בשאלה, האם הסמכות של הכנסת כרשות מכוננת, היא סמכות בלתי מוגבלת או סמכות מוגבלת? האם הכנסת כרשות מכוננת יכולה לכונן חוק יסוד, כעולה על דעתה ועל רוחה,
או שיש מגבלות עליה. והעמדה של בית המשפט העליון הייתה שיש מגבלות עליה. אני מדבר עכשיו פסק דין של הנשיאה, לכל השופטים שהסכימו עליה, ואני חושב שזה משקף את העמדה של רבים מכל השופטים כולם. יש מגבלות על הסמכות של הכנסת כרשות מכוננת. לא כל השופטים פסקו כך, אני חושב שהשופט מינץ והשופט סולברג, הייתה להם איזה בעיה עם הדבר הזה, אבל גם הם לא הכריעו בשאלה הזאת, משום שגם בפניהם השאלה הזאת בעצם לא. ומה שהנשיאה חיות כתבה הוא כך, אני מקריא לכם, בשלב זה של המפעל החוקתי הישראלי, קיימת מגבלה אחת, צרה ביותר, חלה לכנסת בקובעה כרשות מכוננת. כלומר, הכנסת כרשות מכוננת אלה כל יכולה. יכולה המון דברים לעשות, אבל לא הכל. יש עליה מגבלה, אחת צרה ביותר. ומהי המגבלה הזאת? במשיכה, אין ביכולתה לשלול בחוק יסוד את עצם היותה של ישראל מדינה יהודית ודמוקרטית. את זה הכנסת אינה יכולה לעשות. היא המשיכה, קיומה ודמותה של מדינת ישראל באו לה מן השילוב יהודית ודמוקרטית. זהו הלב הפועם של החוקה נוסח ישראל. אכן המבנה החוקתי שלנו אינו שלם, ובהחלט ייתכן כי יתפוספו לו קומות והסתפויות בהמשך הדרך. אך שני עמודי התווך הללו, העמוד היהודי והעמוד הדמוקרטי, הוצבו בו זה מכבר. שלילת איזה מהם מובילה להתמוטטות המבנה לא. ואני מסכים לעמדה הזאת. על פי הגישה הזאת, הכנסת היא רשות מכוננת. היא בעלת סמכויות רחבות ביותר. אבל אין לה הסמכות לעשות כל מה שתרצה. היא יכולה לעשות המון, אבל היא לא יכולה לשלול את ערכיה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. הערכים של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית לא מופיעים בהכרזת העצמאות. ולי, כשאני כתבתי על זה, לפני הפסיקה האחרונה, היה קושי, אז איך אני מוביל מתוך הכרזת העצמאות אל היהודית והדמוקרטית? בית המשפט נתן לקושי הזה תשובה שבהחלט נפרד. נכון שהמועצת הדמוקרטית בכלל לא מופיע בהכרזת העצמאות, ולכן הצמד הזה, אחרי השלמינת מסכת היהודית והדמוקרטית, אינם מופיעים שם. אבל מי שקורא את הכרזת העצמאות, רואה בו, אני מביא את לשונו של השופט אדמונד לוי בפסיקה אחרת, ביטוי מזוקק לנרטיב המכונן של ישראל. אחריה של מדינת, הכרזת העצמאות מבטאת את החזון של מדינת ישראל, מבטאת את האני מאמין של מדינת ישראל, והחזון והאני מאמין מוצאים את ביטוים המזוקק הביטוי ערכיה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. ואני כתבתי על זה באחד המאמרים, שאני לא טוען שערכיה שהמדינה, הכרזת העצמאות היא חוקה מעל חוקה. לא, יש לנו רק חוקה אחת. וזאת החוקה שהכנסת כרשות מכוננת עושה. והכרזת העצמאות היא לא חוקה מעליה, אבל הכרזת העצמאות מכוחה נוצרה האספה המכוננת. היא זאת שיצרה את האספה המכוננת. הכרזת העצמאות היא שקבעה את ה-DNA של האספה המכוננת. וה-DNA הזה של האספה המכוננת הוא לתת ביטוי לחזון ולאני המאמין. לתת ביטוי לחלק הראשון של הכרזת העצמאות, המורשת, ולחלק השלישי של הכרזת העצמאות, שהוא בעיקר החלק הדמוקרטי, הזכויות, השוויון של הכל, במשפט וכדומה. ולכן היום
הביטוי, צמד הביטוי, המילים האלה, יהודית ודמוקרטית, יש להם חשיבות אדירה. הם לא רק כלי לפרש חוקים, הם לא רק כלי לפרש חוקי יסוד, הם כלי שקובע את מערכת את מרחב הסמכויות של האספה המכוננת בכבודה ובעצמה. אני חושב שיצחק לוי צריך להיות גאה בהמצאה שהוא מציג. תודה רבה.